אני עופר בן ברוך, הבעלים של שופר קידס ואול פרינט. ההיכרות שלי עם מיקל דיזיין היא מעל 15 שנים, שהתחלנו להקים אתרים. היה לנו אתר ראשוני, התחלנו איתו, שזה היה גן for you. אחרי זה עברנו לאתר נוסף שנקרא שופר קידס, שהוא מתנות לגני ילדים. בגלל רוב ההצלחה שלו עברנו לאתר שנקרא אול פרינט, שהוא לדפוס ושילוט. ההיכרות שלי עם מיקל דיזיין היא מאוד מאוד ארוכה. גם מבחינת הקידום האתרים, אנחנו גם מקדמים שם מבחינה אורגנית, גם ממומן. יש הצלחה די טובה בקידומים. הדרך שלנו מאוד מאוד ארוכה וממשיכה קדימה, יש שם אוזן שקשבת ואפשר לפנות אליה כל הזמן. בעקבות ההצלחה שהייתה לי עם אייל, שהתחלנו לקדם את האתרים ולשווק אותם. בהתחלה זה היה נראה כזה משהו דמיוני, אבל מעל עשור שאנחנו עוברים ביחד, הבנתי שזה כבר לא דמיון, ורק מצליחים בזה, ממשיכים הלאה.